טוב, אנחנו מתחילים בזמן. מתי, איך זה היה שראית את נמרוד פעם ראשונה? את נמרוד אנחנו ראינו פעם הראשונה ב-20 לאפריל 2000. אני אישית ראיתי, וכל המשפחה שלנו ראתה אותו בסביבות 7 בערב, שאבא מחזיק אותו בידיים ויוצא עם ילד יפה, חמוד, והעיניים מסתכלות עלינו ואומרות, מה אתם עושים פה? למי אתם מחכים? הוא כזה חמוד. ותבינו, זה נכד הראשון. אין פה אפילו לתאר איזה אהבה, איזה שמחה. אחרי שאנחנו עברנו את הלידה ופתאום אנחנו רואים אותו, בשבילנו זה היה דבר הכי גדול, מה שעברנו בחיים. אחר כך התחיל שלב שכעבור כמה ימים הבאנו אותו הביתה, והוא התחיל לגדול. אייל שם אותו בסלקה ואמר, זהו, אתה בבית ותרגיש בנוח. ומזה הכל התחיל. עכשיו, מה את זוכרת מהתקופה שנמרוד, חוויות אישיות שנמרוד היה ילד? לא ישמעו אותו. לא ישמעו אותו. מה את זוכרת? חוויות אישיות? כן. אנחנו, בפעם הראשונה שנמרוד בא לבקר אותנו, עם אמא ואבא, הוא היה בדיוק בין חודש פלוס. נו, כמובן, כל המשפחה התייצבה, פתאום נכנס כזה חמוד, ילד קטנצ'יק, תינוק חמוד, מסתכל עלינו, מסתכל על סבא, זה אני זוכרת מצוין, ומתחיל ככה להסתכל עליו חזק, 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 חזק. עושה ככה עם הראש, ואומר, כאילו עם העיניים, זו המשפחה שלי. זה אני זוכרת מצוין. בגיל חודשיים אנחנו לקחנו אותו אלינו, כי אייל בדיוק בזמן הזה נסע לעבוד בחו"ל, ואמא עבדה, אז כל הקיץ הוא כמעט היה אצלנו. ודבר מאוד חשוב שאני זוכרת, ברגע שהוא היה תינוק, זה שאנחנו שמנו אותו על הרצפה. על הרצפה. ברצפה הייתה כזו שמיכה, ומעליו היו כאלה משחקים. וכל הזמן רצה לתפוס את המשחקים. וזה, המשחקים האלה, השם זה, המשחק הזה אוניברסיטה. והוא כל הזמן רצה למשוך, לא הצליח. ופתאום הוא עשה אופ! ותפס את זה. כשהוא תפס את זה, הוא התגלגל, פתאום אנחנו רואים אותו על הבטן, מרים ראש, אברהם בא בדיוק מהפציינטים שלו, ואני אומרת לו, אברהם בוא, הנה תסתכל, נמרוד על הבטן. בשבילנו זו הייתה שמחה, כי אברהם נורא פחד, שהוא לא מטפח, שזה וזה וזה, ופתאום הוא מטפח, הוא מסתכל עליו ומחייך. זה אני זוכרת ולא אשכח בחיים. עכשיו תספר לנו קצת על נמרוד, בתור ילד יותר גדול קצת, שהוא היה בא אליכם... כן. אני, אצלנו בבית, תמיד היו כאלה סוכריות ללא סוכר. וכבר בגיל 2, או שאני אספר קודם לפני זה, שנמרוד ילד שאוהב מאוד ניקיון, נקי. כשאנחנו עברנו דירה, נמרוד הלך איתנו
לחתום על הדירה כשהוא היה בן חודשיים. נמרוד נכנס איתנו לדירה חדשה, וכשהוא כבר היה בן שנה פלוס, והוא תמיד אמר, וכששאלתי אותו, נמרוד, נו מה אתה רוצה שהמקצוע שלך יהיה? הוא אמר, אני רוצה ללכת כל הזמן עם הסמרטוט או לטאטא רחובות. צחקתי ואמרתי, אצלנו זה לא יהיה. אחר כך התחיל שלב עם סוכריות. הוא תמיד אהב לשחק עם הסוכריות, ואני רצתי אחריו ותמיד פחדתי שהוא ייפול. נורא פחדתי שהוא ייפול. אבל הוא לא פחד. הוא היה כזה גמיש, וידעתי שזה יביא אותו למשהו, ובאמת זה הביא אותו. מאז הוא כבר התחיל לשחק בפוטבול. בעצם מזה זה התחיל. בגיל 5, 4.5, למה את צוחקת? מה אמרתי? לא נכון? זה יראו בסרט? למה את צוחקת? תמשיכי. לא, אני רוצה לדעת אם אני לא אומרת נכון. הסיפורים שלך קצת משעממים. אז אני הפסקתי. לא פתאום, איזה שטויות. סתם זה. אני צוחקת, אמא. תמשיכי. נו? בן אדם מגיע, מתחיל לגעת בשמה. אני